פשוט מוריי ורבותיי, אנחנו נלמד היום את הכוונות של הדלקת נרות חנוכה, אבל את הכוונות האלה, לא הכוונות הכבדות וזה, אלא הפשוטות שמופיעות בסידור, שהמקור שלהם הוא כמובן משאר הכוונות של האריז"ל, קצת טעימה בכוונות האלה. אז מי שרוצה ללמוד את הכוונות, זה נמצא קל לזכור, שנת תשפ"ב, אנחנו נכון, אז זה עמוד תשפ"ב בסידור כל אליהו. תשפ"א, תשפ"ב, בשני הדפים האלה זה נמצא, תסתכלו. אנחנו כמובן לא נעבור על כל הכוונות שיש פה, רק על חלקם, אבל הם מספיק. אז בואו נסתכל לשם ייחוד הזה, נגיד מחציו ומעלה. וידי לפניך, זה 8 שורות מלמטה. השם אלוקיי ואלוקיי אבותיי, כאילו כיוונתי בכל הכוונות הראויות לכוון בברכות שתקנו לנו חכמים זכרונם לברכה, לברך על מצווה זו של הדלקת נר חנוכה, וסודותיהם ורמזיהם ואורות העליונים הנמשכים על ידיהם. זאת אומרת, בכל הפעולות, גם בהנחת השמן, כמו שהוא כותב מקודם, וגם בהשמת הפתילה, וגם בהדלקה, וגם בעליית השלהבת, שזה כאילו קורה מאליו. ועל דרכנו נגע אור. מה הפירוש של דרכנו נגע אור? נוגה זה אור חוזר, כן? כשאתה אומר על דרכנו נגע אור, אם אנחנו זוכים באמת לעשות את הדלקת הנרות בכוונה הראויה, אז אותו אור עליון, בסוף הוא מופיע בכל דרכנו, הולכים, חוזרים, נוסעים, מדברים, מה שאנחנו עושים בכל שכן בהדלקת הנרות בעצמם. וזה הפסוק שהוא מביא, אל אדוני ויאר לנו שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו, יאר השם פניו אליך, זה הרי הברכה של הכהנים, של ברכת כהנים, זה גם הקריאה בתורה שאנחנו קוראים בחנוכה. שיאר השם פניו אליך, זה יחונק. באור פני מלך, לאור באור החיים, שהאור של פני המלך, מה שהוא מאיר פנים, יאר השם פניו אליך, זה מאיר לך בחיים, במציאות של החיים שלך ממש. וכאן הוא מביא את הכוונות. וזה לפניך, השם אלוהי ואלוהי אבותיי, כאילו כיוונתי בשלושת הייחודים של בחינת הוויה אהיה, שמספרם 47, ובחינת הוויה אלוקים, שמספרם יבוק, 112, ובחינת הוויה עדנות, שמספרם 91, ושלושתם שלושתם הם 25 אותיות שעולים מספר נר, הנרמזים בנר חנוכה. אז זה מספרים יש פה, נכון? מה הוא כותב פה? יש שלוש ייחודים. ייחוד אחד זה שם הוויה ושם אהיה, שזה שם עליון, כן? שם קדוש, יש כתוב, מותר לומר אותו, אסור לומר אותו, שם קדוש. ואז הוא אומר, זה מספרו 47, ובחינה של הוויה ואלוקים, שמספרו 112, והוויה ועדנות, שביחד זה 91. ביחד זה 25 אותיות, וביחד, זה מספר 250, שזה נר, כן? מה הכוונה? מה זה שלושת הייחודים האלה? ולמה זה קשור לחנוכה? ולמה זה קשור אלינו? אז השם יהיה אשר יהיה, כולנו מכירים אותו, זה השם שנאמר למשה רבנו, כשמשה רבנו היה בסנה, נכון? ומשה רבנו, הקדוש ברוך הוא חונך אותו. חונך אותו להיות מנהיג של עם ישראל, והוא אומר לו, אתה לא רק מנהיג לדור הזה, אתה גם מנהיג לדורות שיהיו. יציאת מצרים תישאר לעד האביב של העולם כולו, כך כתוב, נכון? הרב קוק כותב את זה באיזה מקום. שהרעיון הוא שזה לא אירוע נקודתי, אלא זה אירוע היסטורי. האירוע הזה, ואתה, משה, גם אתה מנהיג היסטורי. אתה לא מנהיג של עכשיו. זה פירוש המילה אהיה, נכון. אני לא נמצא רק עכשיו איתם, זה לא איזה אירוע. זה, אני מלווה אותם לכל אורך ההיסטוריה.
לא, כן. כי לא יטוש השם את עמו ונחלתו לא יעזוב. השם צבאות עמנו. ישגב לנו אלוהי יעקב סלע. ממילא, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך. זה פירוש המילה אהיה. נכון? וזה מתגלה כמובן בנר חנוכה. נר חנוכה זה... זה, זה, אירוע, זה, זה אירוע מאוד משמעותי, גם אם הוא היה מתרחש רק אז, זה אירוע מאוד משמעותי. אבל זה לא רק אירוע שקורה רק אז. יש לי שאתה שם על הרצפה, אחי, שם על כיסא, בוא, אני מחכה לך. לומדים תורה, בגבורה ועוז. האירוע של חנוכה הוא אירוע ש... אתה קורא אותו היום, ואתה מקבל היום כוח. זה לא משהו שהיה, כן? ולכן השם הזה מתגלה בחנוכה. השם, אותו שם שנאמר למשה ביציאת מצרים, מתגלה גם פה. כמו שאומר רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, הוא מתגלה פה יותר מפסח. למה הוא מתגלה פה יותר מפסח? בחנוכה? בחנוכה יותר מפסח. שהרי הוא אומר, בן איש חי, הלל תאמר בפסח, הלל מלא תאמר בפסח רק ביום הראשון, ואילו בחנוכה אתה אומר הלל מלא שמונה ימים. נכון? אין ספק שיש פה הלל יותר משמעותי. לא לחינם כתוב על חנוכה שזה חג חביב. זה ביטוי חביב וגם מופיע, חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. נכון? למה חייבים, איך יכול להיות, איך אפשר לומר דבר כזה? חייבים דברי סופרים יותר מדברי התורה? כי זה כמו שאתה אומר, מה יותר חביב? יש לך מורה שמלמד את הכיתה, שיעור. כמובן שהמורה יודע הכי טוב מכולם, נכון? ובסוף השנה הוא אומר להם, זהו, אני עכשיו לא מלמד אתכם. תוציאו דפים חלקים, בלי ספרים, ו... שולח 20 שאלות, תכתבו, כן? אם כולם כותבים את הדברים הנכונים, מה יותר שמח? שכולם כותבו את הדברים הנכונים או שהמורה לימד את הדברים הנכונים? שכולם כותבים את הדברים הנכונים. זה יותר שמח, זה חביבים, חביבים דברי התלמידים היודעים את החומר מאשר דברי המורה יודע את החומר, נכון? אם התלמידים ידעו את החומר, מצוין, הצלחנו השנה, היה שנה שלמה עבודה היה שווה, נכון? אם אנחנו בחנוכה הבנו את העניין, זה הרבה יותר גדול מאשר הבנו את זה בקריאת ים סוף. כי בקריאת ים סוף הבנו את העניין, מה פירוש? מי לא יבין? שבחה על הים, כל שבחה הכי פשוטה, שכל החיים שלו רק שוטפת כלים ומצצה את הבית, ולא התעמקה יום אחד בהתבוננות. עומדת ליד ים סוף, רואה את ים סוף נקרא. תגיד, השם ימלוך לו, לא עובד. מה יש לאפשרות אחרת? אפילו אלופי אדום, מלא מואב יחזה מורד. כל מי שנמצא שם, רואה את זה. הכי פשוט שבעולם, איך לא? קח את הכופר הכי גדול בעולם, יראה את קריאת ים סוף, יגיד, השם ימלוך. יעמוד רמת הר סיני, יגיד, השם ימלוך לו, לא עובד. נכון? אבל חנוכה זה לא ככה היה. חנוכה לא נקרא שום ים סוף ולא נפלו שום אבנים מן השמיים. ואפילו את הנס של השם אף אחד לא ראה. אף אחד לא ראה אותו. מה שכולם ראו, מה הם ראו? הם ראו את עם ישראל מנצח את אויביו. ואז הם ראו את השם בתוכנו. זה לא כל שבחה על הים יכולה לראות. אפילו לא כל לומד תורה יכול להיות. יכול לומד תורה לבוא להגיד, זה לא מעשה אלוקים. דוגמה, פורים. פורים זה כמו חנוכה, זה הכל מעשה אדם. אסתר על שר, מרדכי, עם ישראל הלך, חיכה את אויבה. לא נפלו אבנים אל השמיים והרגו את ה... כל העמלקים. אנשים הוציאו חרב מהנדן והרגו את העמלקים. הייתה צריכה אסתר לכתוב את כל תוקף
לקיים את איגרת הפורים במועדת השנית. וזה מעשה השם. והעם התעורר, וזכרם לאסוף מזרעם, נזכר לדורות. פורים, כל החגים עתידים לבטל, פורים לא יבטל. למה? כי חברים דברי סופרים, אתה יודע בדברי תורה. הבנת את המבחן, הבנת. זה שרבי קריאת ים סוף, אמרת שם לוחם עבד, זה פשיטה, מי לא יגיד? המראה אומר, מי אמר, מישהו יכול לשתוח את הפה. הקדוש ברוך הוא מתגלה, עתיק הקדיש הוא מתגלה. אין מצב שמישהו, אפילו פרעה אומר מי כמוך באלי משהו. אבל זה לא חוכמה. זה שהמורה יודע, זה לא חוכמה. זה שהקדוש ברוך הוא יכול לקרוע את הים. אם הוא ברא את היקום וברא את הים, לא מסובך לקרוע את הים. זה באמת לא מבצע. אבל כשאנחנו רואים את השם פה בתוכנו, ורואים אותו עוד קודם הניצחון. חביבי, זה גילוי שם השם, סוף הדרך. סוף הדרך שהם רואים. וגם המתייוונים ראו, וגם אלה שבמערות ראו. כולם ראו. וגם העולם כולו ראה. לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. זה מופיע רק בעל הניסים של חנוכה, לא בעל הניסים של פסח, של פורים. אם כי מי שאומר לי שבצל תימנים זה כן מופיע. אני פעם בדקתי, אצל אשכנזים לא מופיע, אשכנז לא מופיע, ספרד לא מופיע, ספרדין לא מופיע. בפורים זה מופיע בחנוכה. זאת אומרת, העולם אומר, וואו, יש אלוקים. השם הם לא חולם ועד. אז זה גילו יותר גדול. וזה... אותו גילוי שהיה ביציאת מצרים, קורא פה, זה שם, שם אהיה, שהוא מתחבר לשם הוויה. מה זה שם הוויה? שם הוויה, כתוב שולחן ערוך, היה, הווה, יהיה. כשאתה כותב שלושתם ביחד, יצא לך שם הוויה. אתה יכול לומר היה, כן, אלוקים היה. אתה יכול לומר הווה. אלוקים הווה. אתה יכול לומר יהיה, אלוקים, אבל בן אדם לא מסוגל לומר את שלושת המילים האלה ביחד. זה למעלה מכוחותיו. אין לבן אדם את היכולת לומר דבר כזה. לכן לא אומרים שם כזה. זה שם שאומרים אותו רק בתנאים מאוד מיוחדים. בית המקדש וכו'. שם מפורש. אנחנו לא יכולים. לא יכולים. זה זכרי לעולם, זה שמי דור ודור. קיצור, נחזור לעניינו עכשיו, זה מה שמתגלה עכשיו. מתגלה עכשיו בחנוכה הביטחון לעתיד, לא רק ביטחון בהווה. זה הגילוי הראשון. בסדר? עד כאן השאלות? למה רב זה ביטחון לעתיד? כי... מתגלה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו כשאנחנו מתאמצים, אז הוא איתנו. גם, אולי יש פה עוד דבר חשוב להדגיש, הוא מתגלה אלינו כשאנחנו במצב שפל. זאת אומרת, לא היינו באותה שעה צדיקים. באותה שעה, רוב העם לא היה צדיקים, מעטים, נכון? רש"י אומר כמה מעטים? 12 בני מתתיהו ואלעזר, 13. 13 אנשים. 13 אנשים מעיזים להילחם. רוב האליטות עם היוונים. רוב העם נכנע ליוונים. מי שלא נכנע, שכח שהוא... הבן של אברהם, של יצחק, של
שכח את הכוחות שיש בתוכו. שזה זה, זה הדבר הבא שנדבר תכף. הוא שכח. ברח למערות, ובמערות אנחנו יודעים שהמצב היה על הפנים. אתם מכירים את הגמרא? גמרא מסכת שבת אומרת, שאלה שהיו במערות, היו מרוב פחד, הרוגים אחד, הרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. על דברים שלא קרו בכלל, זאת אומרת, נדמה להם שבא יווני, רק מנדמה להם, הרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים, וזה לא היה פעם אחת. הגמרא מביאה שלוש דוגמאות, הספרי כתוב שזה היה הרבה מאוד פעמים, זאת אומרת, זה היה שם עשיתי לשמיים. וזה מיד נדבר בהמשך. אבל קודם כל נדבר רק על השם הראשון, זה השם הראשון להבין מה מתגלה פה. זאת אומרת, אם אדם חוגג נכון את חנוכה, הוא לא רק יבין שהיה חנוכה, אלא גם יבין שהיום זה חנוכה, ושגם אחר חנוכה. וזה היום חנוכה, פשוט. הנס שהיה בחנוכה קורה גם היום. זה דבר פשוט. אני הבנתי למשל כשהייתי ברוסיה, ראיתי. יוונים יש גם בו, בדורנו. להשכיחם תורתך, זה היה הקומוניסטים, 70 שנה. לעבירה מחוקר רצונך, אסור לשמור מצוות, אסור לשמור שבת, אסור לאכול ללמוד, אסור להתפלל, אסור בכנס, אסור ישיבה, אסור הכל. הכל היה שם. כל גזירות היוונים היו ברוסיה. כולם. ומי שפוצע פה, סיביר לא חוזר. רובה דרובה לא חזרו משם. זה מה שהיה. והיהודים, נורא והיום. ומלכות הרשעה הזאת נפלה. נפלה. לפני 30 שנה. זה היה בימינו. שיהודים, כמו שמנצחים את אויביהם, כמו שניצחו בימים עתיתיהו ובנם, היה בדורנו. אז היה קורה בדורנו, זה מה שקורה בדורנו. מי שהיה פה בצפת בתשח, בכל הארץ בתשח, זה מה שהיה, זה בדיוק את הדבר. 500. הנס שהיה שם בחנוכה הוא לא נס חד פעמי, הוא נס קבוע. זה היה בתשח, זה היה בפצע קדש, זה היה בששת הימים, זה היה ביום כיפור. זה קורה. קורה כל הזמן. המציאות, הנס שפך השמן לא נס חד פעמי. הוא היה קורא במקדש כל הזמן. אלא מה? שכחו שבזמן שמעון צדיק זה היה קורה. אחרי שמעון צדיק זה לא היה קורה. כל ימי שמעון צדיק, נר המערבי היה לו נס קבוע. זה לא נס חד פעמי בהיסטוריה. עד כאן ברור? זאת אומרת, שיבנה בית המקדש, נס פך השם אני אחזור. כי זה פירוש השם הזה. עד כאן, סגור? קדימה? כן. השם השני שאנחנו מדברים עליו, השם הוויה אלוקים. זה מה שדיברנו מקודם. אלוקים, אתם אומרים, זה בגימטריה הטבע, נכון? פירוש שהקדוש ברוך הוא מתגלה גם בתוך הטבע. בשכל כל אחד מבין את זה. באמונה כל אחד לא יכול לזכור, לא יכול להבין את זה. וזה יכול כל אחד מבין. זאת אומרת, איך אתה רואה? מה, אתה... יש... עוד נכון להיום, עם כל הטכנולוגיה של היום, אף אחד לא יודע לייצר עין אנושית. יודעים לייצר מצלמות, יודעים הרבה דברים לעשות, אבל לא יודעים לייצר עין. זה משהו אלוקי. זה משהו פלאי. זה ברור שאלוקי נמצא בתוך העין שלך. אתה מחיה את כולם, זה פשוט. ובתוך ההליכה שלך, ובתוך הלב שלך, ובתוך השערות שלך שצומחות, לכן זה הדרך, בתוך כל מה שאתה עושה. ודאי, כשאתה רץ והולך ונלחם וחושב, ברור לכולם. זה פירוש הוויה אלוקים, שאלוקים נמצא בתוך כל המציאות, בתוכנו, כן? אם זאת שזה הדבר הכי פשוט בשכל, בחוויה שלך אתה אומר, אני. מי זה אתה? הכל זה הוא, ולא כל הארץ כבודו. אבל בתודעה שלך, אתה אומר אני. ובאמת, אנחנו מבינים שכל מה שקורה במציאות זה הוא.
השם האלוקים, זה הביטוי שאומר, שמעו עם ישראל בהר הכרמל, כשמבינים שהגשם, שחשבנו שהוא תופעת טבע, וזה קורה בגלל המפה הסינופטית, וכולי זה הדרך, כן? פתאום הסתבר לנו שזה שם הוויה, שזה קשור ב... יש לו איזה יד מכוונת, אלוקים... זה פשוט בשכל. כל מי שמתבונן אומר, גשם ודאי, זו תופעה אלוקית. אבל כשיורד גשם, מה אתה אומר? טוב, בלבך אתה אומר, תופעה טבע. אתה לא רואה את החיבור בין שם הוויה ושם אלוקים ב... כשאתה אומר... שאתה אומר כשאתה חווה את זה, זה מה שאומר יעקב, היה השם לי אלוקים, מתפלל, נכון? אחרי חלום סולם יעקב. וכשהוא מגיע למעבר יבוק, אז מתגלה באמת שכל דבר טבעי הוא אלוקי. מה זה דבר טבעי הוא אלוקי? כשהכבשים יולדות, הם יולדים עתודים, נקודים ורודים. הם יולדים זה הדבר הכי טבעי שבעולם, נכון? אבל מסתבר שגם הדבר הטבעי, הלידות, זה מכוון מאלוקים. פתאום אתה רואה בחוש איך הלידות, איך העולם הטבע מתנהל בממד האלוקי. עולם הטבע. לכן כש... הם רואים את הגשם יורד לפי דבר השם, הם רואים השם אלוקים. וגם אנחנו היום יכולים לראות את זה בפחוש. יש לנו פה כוס קפה. זה לא כוס קפה, אבל נגיד כוס קפה. כן? עם חלב. אז אתה אומר, הפרות בישראל נותנות חלב פי שתיים בפרות באירופה. מישהו הסביר להם, מישהו כתב, הפתח להם פרשת עקב, ברך, ואהבך, ברכך, וירבך. בגנך, תירושך, ויצריך השגר על עפיך, הם לא קראו. בטבע נותנים חפל חלב כפול. בטבע. הגשם יורד לפי התנהגות שלך. הטבע מתנהג. וגם הטבע של המלחמה, של מתתיהו בניו. דבר טבעי, הם לקחו חרבות, הם נלחמו וזה, אבל בתוך ה... כי בך, זה מה שאמר דוד המלך, כי בך ערוץ גדוד, ובאלוהי ידלג שור. זה שונה מהסיפור שלמדנו בגן. בגן למדנו שמתתיהו היה חזק. השרירים, אתה פה, אתה רואה את הווריד של השריר, איכשהו ככה בשריר המנופח. לאיש כתוב בספר חשבונאים. נכון, אריה יטרוף. לא, זה לא היה הסיפור. זה לא היה שמשון הגיבור. יש שמשון הגיבור, יש שמשון הגיבור, משהו אחר. גם שמשון הגיבור, הגמרא אומרת, זה כוח אלוקי, אין פה כוח אנושי. זה כוח אלוקי שמתגלה בטבע. אברהם לא היה עושה שכיבות צמיחה כל בוקר. ומתח, וריצה, ושרירים, שנצח את ארבעת המלאכים. ברור שהוא התאמץ, השתדל. זה לא שהוא לא התאמץ, ברור שהוא השתאמץ. אבל הכוח שלו היה כוח אלוקי שמתגלה באנושי. כן? זה המציאות. וזה קורה בשם, בשמן. איך, אם מישהו היה מסתכל על הנרות של חנוכה, מה היה רואה? היה רואה שמן דולק. הוא רואה את הנס? הוא רואה את קירת ים סוף? לא. הוא רואה שמן דולק. נו, טבעי ששמן ידלק. לא, חביבי, לא הבנת. הכמות ששמו פה, היא כמות סיוטי, ונהיה יותר, ודולק יותר. מתבונן. וואו, נס! נכון? הנס מתגלה מתבוננות שלך בטבע. אבל באמת יש השמן דולק גם ככה באופן, גם בלי, זה גם נס. מה, ששמן דולק זה לא נס? בטח זה נס, זה ידלק, למה שהזיתים צומחים זה לא נס? זה נס פלאי. איך אמר לי פעם חבר, קורא לה מוישה קנן, אני אומר, פעם הייתי, נתתי הרצאה לפני הטייסים.
היה שם עוגה לשולחן. הצאתי גרגיר סומסום. אמרתי, הגרגיר הזה יותר חכם F-35, כולם צחקו. אמרתי להם, F-35, בני אדם יודעים לעשות, נכון? חוקם, עולה 10 מיליון דולר, לא יודע כמה, סתם אמרתי, יותר בטח. גרגיר סומסום, אף אחד לא יכול לעשות. מישהו יכול לייצר גרגיר שאתה זורע אותו צומח? יש בעולם מישהו שיודע לייצר דבר כזה? אין? וואה, אתה צודק. אמרו לו. אנחנו מתייחסים אליו ככה. אתה נקה את השולחן מהסומסום. F-35, אתה נקה ככה מהשולחן? אבל זה ההבנה של הוויה אלוקים. שאלוקים מתגלה בטבע. וזה מתגלה, זה מעבר יבוק. כשעוברים את המעבר הזה, נכנסים לארץ ישראל, בארץ ישראל זה ככה. ארץ ישראל כל דבר פה, הדבר הטבעי, אתה רואה, קרמים צומחים בהרי שומרון, זה דבר הטבעי. מי שמתבונן, אומר, וואו, לפני 100 שנה לא צמח פה אפילו קוץ. פתאום צומחים פה הקרמים שהכי טובים בעולם. מתבונן, אתה אומר, וואו, השם האלוקים. זה ההוויה אלוקים. מתגלה בנס חנוכה, כן? ובחינת הוויה עדנות. מה זה הוויה עדנות? שמספרם 91, שזה גימטריה כמובן אמן, כל אחד יודע, כן? מה מתגלה? מה הדבר ש... מה זה הגילוי שמתגלה פה? נו חבר'ה, עכשיו תתעוררו, תגידו לי אתם. שהשם הוא אדון על כל הארץ. שהשם הוא אדון על כל הארץ, פירוש. עוד שלא מתגלה על ידי עם ישראל, אז מה הייחוד? יש לנו... דיברנו על השם, על החיבור של השם ויהיה. שם הוויה ושם ויהיה. הוויה ושם אלוקים. מה זה שם עדנות? עדנות זה... תגיד. מלכות. מה פירוש מלכות? מלכות השם בעולם. כשאנחנו מקבלים את מלכותו, זה משהו תודעתי. אדם אומר, אני מקבל את המעשה, השם אומר לי מה, כמו אדון, אדון ועבד כזה. לך תביא לי כוס קפה, לך תצא את הרצפה, לך תלמד תורה, לך לשמור שבת. שמבינים שהקדוש ברוך הוא מנחה אותנו, מקבלים את זה. יכול להגיד אדם, חביבי, אני אדם חופשי, דמוקרטיה, אל תגיד לי מה לעשות. יכול. וזו הגישה היוונית, זאת אומרת, אלוקים, בראת העולם, יכול להיות, אבל שיגיד לי מה לעשות, זה כבר לא. אני אעשה מה בא לי. והתוצאה בסוף זה הפקרות מטורפת. כן? צריך לומר שגם הנצרות ממשיכת דרכה של יוון, של רומא, יש בה את הנתון הזה מאוד משמעותי, שהם אומרים, אלוקים אל תתערב בחיים. אנחנו מכבדים אותך, אנא ישאר על העננים, שמה, אל תתערב לנו, אל תגיד לנו מה לעשות. זה, איך זה מתבטא? שהם הרי מאמינים בברית הישנה, בתנך, נכון? בדברי הנביאים, אבל אוכלים חזיר. איך הם אוכלים חזיר? כתוב אותו אז הוא יכול לחזיר, לכן זה הדרך, כתוב אז זה צוח, למה אתה רוצח? אומרים, לא התכוונו שאתה תגיד לי מה לעשות, התכוונו שאנחנו מאמינים בך בזה, נשאר בזה, כן? אל תגיד לי מה לעשות, אני לא עובד אצלך. ובחנוכה, הסתבר, יהודים אמרו, אנחנו עובדים אצלך. לא בראנו את עצמנו,
ואנחנו מבינים שבזה שאנחנו שומעים לך, מקבלים אותך כאדון עלינו, ואנחנו לא עוברים על רצונך. זה הנועל הנכון של העולם. מכל הסיבות שבעולם. כי אתה רוצה את טובתנו, כי אתה אוהב אותנו, כי העולם שלך. גם מטעמי יראה וגם מטעמי אהבה. אבל זה דבר שמתגלה בחנוכה. חנוכה, תמיד אומרים, זה חג של תורה שבעל פה. מה זה חג של תורה שבעל? חג שבו אנחנו לומדים. אלה שלושת הכוונות שאנחנו אמורים לכוון בהדקת נר חנוכה. הנה, אני עושה מצווה. השם ציווה אותי, אני עושה את המצווה. אני עושה אותה בכיף? זה לא קשור. גם אם לא הייתי עושה אותה בכיף, גם הייתי עושה אותה. יש איזו מצווה כיפית וכולם אוהבים לעשות אותה וזה בסדר, זה נחמד. אבל גם אם זה לא עכשיו מתאים לי, עכשיו אני צריך לרוץ ולהגיע בדיוק בחצי שעה של הצאת הכוכבים וזה וזה. אני עושה, אני אעשה אותו בשמחה, כי זה גם חלק מהמצווה. אבל אני עושה, כי אתה ציווית אותנו. יש ממד של מלכות, של ציווי, של נעשה ונשמע. יש מימד כזה, וזה גם מימד שמתגלה בחנוכה. שלושה מימדים האלה אדם צריך להתבונן בהם, כשהוא מתבונן בהם כמובן הוא בתודעה שלו מגלה את שלושת הבחינות האלה שראינו בחנוכה. עד כאן, האם יש שאלות? יכול להיות שאולי המימד של בעצם הבחינה הזאת של הקרבים זה עידון של הגיפה של ידן? כן, כן, ודאי. ודאי. זה ברור, זה ברור שיש פה את אצל היוונים, זה רק אנחנו. רק אנחנו. וגם אם מאמינים באלוקים, או מסופקים בעניין, או לא, כן, מי שמסתכל בדברי הפילוסוף שם בספר הכוזרי. אבל אין לזה רלוונטיות למעשים שלי. זה שם, שם, שם הדמות. ברור? המשך. ויעלה לפניך כאילו כיוונתי בשם הקדוש ונקרא נון חת למד. הרמוד בראשות תיבות נוצר חסד אלפים. ונרמז בראשות תיבות של להדליק נר חנוכה. הכוונה היא להמשיך מלמעלה. יש חסד נצור. אתה יכול לשחרר אותו ולהביא אותו שימשך לכל אחד ואחד, לאלפים. כן, הקדוש ברוך הוא נוצר חסד אלפים, יש כנוס במעמקי האדמה מעיין, כן? ואתה, אם אתה עושה את הפעולה הנכונה, אתה ממשיך את המים החיים שנמצאים נצורים בבטן האדמה, לשדות ולכרמים וצומח... צומח פרדס שלם של חוכמה, של מים, של פירות, של... יש שם נצור, יש חסד נצור. כן? איך אתה עושה, מה זה מעיין? מי תהום נצורים, נכון? אתה קודח, אתה המים יוצאים, אתה משתמש במים האלה, אתה משקה שדות ופרדסים, ויש לך מה לאכול, לשתות ולחיות, נכון? אותו דבר עושים המכבים. זה לא שהם המציאו משהו, החסד היה נצור. אלא מה? לא רואים כלום. מה אתה רואה? אתה רואה חושך. חושך לפני התאום זה יוון. באו מתתיהו בניו, לקחו את החסד הנצור, שחררו אותו, הוציאו אותו מן הכוח אל הפועל. נכון? איך הוא מוציאו מן הכוח אל הפועל? הוא קיים. הם קודם כל יודעים שהוא קיים. כל מי שקודח מים וקודח לזה, הוא לא ראה את המים, אבל הוא יודע שהם קיימים. יש ברית אבות. יש את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, יש את את החסד שכבר קיים, הוא קיים ונצור, שמרו עכשיו. יש עכשיו צורך לקחת אותו, להפוך אותו לנחל, את המי תהום להפוך אותו לנחל. כן? כן, אבל השאלה שלי זה איך עושים את זה? איך אני עושה את זה? קודם כל, דבר... אני רוצה למשוך את הנחל. קודם כל, לדעת שיש.
שיש נצור. ואחר כך אתה אומר, אני יש את מעשה המצוות שאני עושה, מה שעשו מתתיהו בניו, מתוך האמון הזה. איך מתתיהו בניו הלכו להילחם? 13 מול אימפריה. מתוך הידיעה שבתוך הנפש של כל אחד מעם ישראל, יש נשמה אלוקית. הם ידעו את זה, ואז הם אמרו, אם אני יודע את זה, אז אני אעשה את הפעולה, ואז כולם יתעוררו לי, ואני לא 13, אלא 10 מיליון עריות שמסתערים על 100 מיליון כבשים, אז הם נצחים אותם בהליכה. זה הסיפור. הם ידעו שמתחת לכל יהודי פחדן שמתחבא במערה, יש נצור אריה אמתני. כן? רק הוא לא יודע את זה. אבל מתתיהו ידע את זה. מתתיהו הוא שר החינוך הרי. כהן גדול, נכון? בן כהן גדול. הוא יודע את ה... הוא יודע שבתוך כל כבשה, כל יהודי פחדן, יש אריה אמתני. בתוך כל מתייוון, יש אברהם אבינו. בפעולה הנכונה, אני יוציא את אברהם אבינו שבתוכו. אז יש משהו נצור, והפעולה שעשו מתתיהו בנה, לשחרר את הנצור הזה, להפוך אותו, להוציא את המקוח על הפועל. זה אמונה ברורה, כאילו, מוחלטת. ברור, מה? אחרת לא הייתי קודח. אם לא הייתי יודע שיש מי תהום, לא הייתי קודח. איך מגיעים לאמונה ברורה, כאילו? מתבונן. אני שואל אותך עכשיו, יש מי תהום בעולם? מי אתה יודע? למה אתה מאמין? גם שכלית זה, כאילו, יש... אם היה שם מי תהום, יש פה מי תהום. זה רעיון, נכון? ראיתי שזה עובד כבר, נכון? אז אני ברור שזה גם יעבוד בהמשך. אוקיי. אז יש, אתה מתבונן, אתה יודע שיש מי תהום. אתה מתבונן, אתה יודע שיש מתחת כל יהודי, אריה. ראינו את זה כבר כמה פעמים, איך זה עובד, נכון? הוא לא התהפך האריה הזה. בתוך כל אחד ראינו שיש אברהם אבינו. אז אתה יודע שזה קיים, זה לא צריך, זה לא צריך להתאמץ יותר מדי. כמו שאתה יודע שיש מי תהום, אתה יודע שיש גם עוד. ותפקיד... איך חופרים? לא, האמונה זה, זה השלב הראשון, לפני החפירה. זה, קודם כל אני יודע שיש מי תהום, אחרת לא הייתי בכלל מתחיל לקדוח. הקדיחה, אתה מראה שזה עובד. מה עשו מתתיהו בניו? הראו שזה עובד. ברגע שאתה רואה שזה עובד, אז הוא אומר, וואלה, כולם, וואו, הנה זה עובד, אז גם אני. אז הדוגמה האישית גורמת לאדם, כן? להבין שזה קיים, וגם הוא, ואז גם הוא יוצא מהמערה ומתחיל להילחם. וגם היווני, המתייוון הזה, בסוף הוא אומר, אני משוגע, אחרי ההבל, בוא, אני אהיה כמו אבא שלי. מה קרה פתאום שהם כאילו עד אז לא בהלכה, יש שעת שמד, הציבור האלוקי זה כאילו למסור נפש על זה. אז מה קרה פתאום אצל מתתיהו ש... כאילו, לא יודע, כאילו, ההלכה אומרת, תמסור את הנפש, שעת שמד עכשיו, כאילו... נו, מוסר את הנפש. מי אמר... מה, למסור נפש זה לכאורה למות על קידוש השם. מי אמר? זה היה למסור נפש זה להילחם. שהימות היווני, הוא אומר לך. אני מסכים גם. לא, מי אמר שלמסור נפש הכוונה, טוב, תשחט אותי. מי אמר שזה נמצא סוף? סוף הכוונה, אני מוכן להילחם גם אם יש סכנה. שהוא ימות, למה שאני אמות? נשמע בכל 2000 שנות הגלות שיהודים הבינו את זה במשמעות... אנשים הבינו את זה בגלות אחרת, כי כתוב שבגלות אנחנו נהיה פחדנים. כתוב שיהיה... יפחדו מכל עלי נידף. הגבורה הישראלית מתגלה בארץ ישראל. בגלות, בגלות מתגלית הפחדנות. וזה פלא, כי גודל הגבורה מתגלית פה בארץ, שזה סוף הדרך, גודל הפחדנות שמתגלית בגלות, שזה גם סוף הדרך. זה לא יומד, גודל הפחדנות שלצערנו, המערות היו בארץ ישראל. גילו פה בארץ ישראל את הפחדנות של חוץ לארץ. וכשלו איש באחיו, כי מפני חרב ורודף עין, היה פה בארץ ישראל בתוך המערה. עוד הכוונה הנוספת, ויעלה לפניך כאילו כיוונתי בהמשכת הערת הפנים העליונים,
שהם שני שמות אל אל במילואם, יש לך פה בסוגריים איך זה נראה, שעולים מספר 370 ונרמזים באותיות שין עין של שעשה ניסים, כן? אז כבר כתוב, מי שמכיר בני יששכר, שם כתוב שזה האורות שמתגלים בחנוכה, זה האורות של שאור שהיה קודם התמעטות המאורות בבריאת העולם, למדבר שעות, שימש האור הגנוז, לפני שנגנז, והוא מתגלה בהדלקת נר חנוכה. לכן כתוב בספרים שבנרות הללו יש למדבר תיבות, ויש למדבר נרות. קיצור, כך כותב אבני יששכר, זה אולי רמז האורות העליונים, וצריך לשים לב לזה. אתה יכול להדליק נרות בלי לשים לב לזה. איפה אתה רומז? זה רמוז במילה שעשה. שעה, 370, זה מספר האורות העליונים. כן? אל השם ויאר לנו. נכון? כתוב, אל השם, זה אל ששם, הם שם שם העיר, זה שם השם הזה. כן? הם של השם, של החסדים וכו'. והתמתק בהם שם אלוהים במלואו, שעולה עם חמישה אותיותיו הפשוטות, מספר 305. זה שע, שעשה, נכון? שעשה זה מילה שמרכיבה שתי חלקים. וגם בצליל שמה פה, שעשה ניסים לאבותם. איך שעשה ניסים? אלוקים עשה ניסים? אנחנו עשינו את הניסים. לא חביבי. שעשה זה מילה שמורכבת משני דברים. אתה והוא. אלוהים זה שם הטבע, נכון? במלואו הכי טבע. כאילו, אתה לוקח אותו לרזולוציה, כן? זה הכי טבע. שין עין זה שם אל במלואו, כן? במילה שעשה אתה אומר, אנחנו עשינו וזה באמת הוא עשה. שין עין זה שם אל במלואו. זה הוא. זה הצד הקדוש ברוך הוא. שין ה' זה אנחנו במלואנו. מה המילוא של מה זה? שם אלוקים, שבתוכנו, שם הטבע. כן? שזה כולו בתוכנו. המילה שעשה זה מילה שהיא כוללת בתוכה שני החלקים. שהלמעלה מתגלה בתוכנו. כן? אתה אומר את זה, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, איך? איך רבת את ריבם? לא ראינו. בטח. אתה מסרת גיבורים ביד מתתיהו בניו, החלשים. ורבים היוונים ביד יהודה וחייליו המעטים. אתה מסרת. בפועל זה היה ביד של יהודה, של שמעון, של אלעזר, של כל החבורה הזאת. של כל החיילים שלהם. אבל שם השם, שם אל העליון, אל השם היה לנו. בתוכנו. זה שעשה. לא יודע. אולי שתי מדרגות עליונות, אחת מעל השנייה. כאילו, גבוה מעל גבוה. אז הבנו את הכוונות? אתם מתחייבים בזאת לכוון את הכוונות. כל פעם שאתם מדליקים נרות חנוכה. תשתדלו. ככל שאדם מתבונן יותר, אז הוא בסוף חי את זה יותר. ובסוף הוא מרגיש את החליבות הגדולה של מצוות נר חנוכה. כן? ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יהיה רצון שנזכה באמת לחיות את הכוונות האלה, לא רק לקרוא אותם ככה כאותיות וזה. להמשיך להתבונן, כי כל מה שאמרנו זה רק ההתחלה, אפשר להמשיך, חזקו ואימצו, שלום, שלום.